לנו לחיות יחדיו, היום יותר מלב, ודורי רק
יש לי חבר, חום כמו שוקולד, שאני עצובה, הוא תמיד כזה נחמד, נכון שהוא ממני לגמרי אחר, אבל כזה חבר איך אפשר לוותר? יש לי חברה עם עיניים כחולות, שלנו מספרת את כל הסודות, נכון שהיא ממני לגמרי אחר, אבל היא חברה כזאת נהדרת. איזה כיף שיש המון חברים בכל מיני צבעים, חומים, כתומים, שחורים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים. יש לי חבר, ג'ינג'ים נמסים, איתו הכי כיף לעשות חיים, אז נכון שהוא ממני לגמרי אחר, אבל כזה חבר איך אפשר לוותר? יש לי חברה שחורה עם כלכלים, שתינו מגדלות גור חתולים, נכון שהיא ממני לגמרי שונה, אבל היא חברה כזאת נפלאה. איזה כיף שיש המון חברים בכל מיני צבעים, חומים, כתומים, שחורים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים. איזה כיף שיש המון חברים בכל מיני צבעים, חומים, כתומים, שחורים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים. איזה כיף שיש כאלה חברים. איזה כיף שיש המון חברים בכל מיני צבעים, חומים, כתומים, שחורים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים. איזה כיף שיש המון חברים בכל מיני צבעים, חומים, כתומים, שחורים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים. איזה כיף שיש כאלה חברים. איזה כיף שיש כאלה חברים. איזה כיף שיש המון חברים בכל מיני צבעים, חומים, כתומים, שחורים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים. איזה כיף שיש המון חברים בכל מיני צבעים, חומים, כתומים, שחורים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה. תודה לילדי הכפר. ערב טוב וחג שמח קהל נכבד. ברוכים הבאים לחג היובל. כפר שמואל חוגג את יום הולדתו ה-50. ערב טוב ליאת. ערב טוב אבינועם, ערב טוב לכולם, ערב טוב לוותיקי הכפר שנאחזו באדמת הטרשים והפכוה לגן פורח, ולכל אורחינו הנכבדים והמשתכנים החדשים שהצטרפו לחוג עמנו, ברוכים הבאים. ערב טוב לנוער הנפלא שלנו, הדובדבן שבקצפת. אני שמח להזמין את יושב ראש ועד כפר שמואל, מר אלון שושני, לשאת את ברכתו. יושב ראש המועצה האזורית גזר, מר פטר וייס, חברים, תושבים ואורחים נכבדים. להתקרב למיקרופון בבקשה. ערב טוב ושבוע טוב. התכנסנו כאן הערב לרגל חגיגת היובל לכפר שמואל. 50 שנה לכפר, וזוהי בהחלט סיבה למסיבה. מאמץ רב ומשאבים לא מועטים הושקעו להעלאת במה זו. כישרונות מבוגרים וצעירים מתוכנו נאספו לערב זה. זה הזמן להודות לכל התורמים
ולכל אלה אשר נטלו חלק בהכנות לערב זה. לרבים מבין הנוכחים יהווה ערב זה נוסטלגיה, ולדור הצעיר סיפורים מן העבר. צר לנו על מי מאיתנו שלא זכו להיות נוכחים בערב זה. לכולנו בלי שום ספק יהיה ערב זה נעים ומהנה. מי ייתן ונזכה כולנו לחגיגות היובל הבא. חג שמח. תודה לאלון. אני מתכבדת להזמין את מר קליין מנשה, אצ'י מוותיקי הכפר, לומר את דברו. ערב טוב קהל נכבד. נפלה בחלקי הזכות לברך את חברי כפר שמואל ואורחינו בחג יובל. אני אצ'י קליין, שייך לדור המייסדים ומנהיגי הכפר מראשית דרכו. מתוך השואה של העם היהודי באירופה נתכבס לו גרעין של אנשים שהיו חלק משארית הפליטה. לאחר טלטולים ועיכובים, ובהם שקיעה במחנה מעצר בריטי בקפריסין, עלינו לקרקע ב10 בינואר 1950. ביום קר וגשום שהמטר ניתח עד כמה ימים רצופים. ולנו אין מבנה או אוהל לגור בו. הטבע לא ידע רחם, והחורף התחלף בקיץ לוהט, כאשר את השריפים שהקמנו העמדנו לרשות המשפחות, בעוד הרווקים הסתפקו באוהלים. בערב זה אני חש צורך עמוק לזכור ולהזכיר את כל אלה אשר אינם בין החיים ויבדלו לחיים ארוכים, אשר עזבו את המקום, אם בשל הביטחון המעורער שהיה מנת חלקנו כאן, חשופים לחדירות מסתננים לילה, ואם בשל חוסר הסתגלות או קשיי פרנסה. קצרה היריעה והזמן לספר את הסיפור 50 השנים. אך ברצוני להדגיש כי מה שלכד את כולנו, ותיקים ומצטרפים, הייתה האווירה הטובה והצלחתנו להתגבר על חילוקי הדעות ולהתאחד לקידום ולפיתוח הכפר והפיכתו לפינת מחמד. איני יכול שלא לברך את דור ההמשך הנפלא שלנו. דור שלי זוכה לראות נכדים שגדלו לתפארת וממשיכים לראות בכפר את ביתם ועליהם מלוא גאוותנו. אני מבקש לסיים בברכת חג שמח ובברכה מיוחדת למצטרפים החדשים לכפר, ומקווה שההבנה והסובלנות ימשיכו לשרור בכפר. יהי רצון שכל משאלתנו ומאוויינו יתקיימו. כעת ברצוני לפנות לבורא עולם, להודות לו על כל הטוב שעשה עמנו וזיכה אותנו לחגוג ביחד את חג היובל זה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו והקיימנו והגיענו לזמן הזה. תודה רבה. Anything I ever felt before. You drive me crazy.
קאצ'י ולרקדניות להקת הג'אז. אני מתכבדת להזמין את מר צבי מרום, מזכ"ל ארגון התנועה הציונית, לשאת את ברכתו. ערב טוב וחג יובל שמח לחברי כפר שמואל ולאורחים הרבים שבאו לחגוג איתכם. באתי לברך אתכם בשם ארגון המושבים של העובד הציוני. כפר שמואל הוא אחד משלושת המושבים הראשונים שיסדו את ארגון המושבים של העובד הציוני. דרך ארוכה וסבל רב עבר המושב ב50 שנותיו הראשונות. בתחילה כיישוב ספר סבל המושב וחדירות הפדאיון משטח ירדן, וגם היום נמצא היישוב בקו התפר. תקווה אני כהסדר עם הפלסטינאים יביא שקט ליישוב. אך למרות החיים הקשים תמיד תרם היישוב והוציא מדריכים ליישובי האזור החדשים, תחיה, שדה דוד. חברי המושב היו תמיד פעילים בארגון המושבים ותמיד היו שותפים בעשייה ובעזרה בהגשמה הציונית ובהקמת יישובים חדשים. קשה היום מאוד לחגוג 50 שנה למושב מבלי לציין את הסכנות בפניהם עומדת ההתיישבות החקלאית בימים אלה. גובר קולם של אלה שטוענים כי לאחר ישיבה של דורות על הקרקע אין לנו זכויות בקרקע ובמים. החקלאות היא הציונות. במידה ולא נאחוז בקרקע נאבד אותה. ללא קרקע אין ציונות. אני קורא למנהיגי המדינה לפעול לפני שיהיה מאוחר מדי. ולסיום אני רוצה לאחל לכם עוד שנים רבות של חקלאות וגידול של דורות רבים במושב. חג יובל שמח. תודה לצבי מרום. אנו מקדמים בברכה את יושב ראש המועצה האזורית מר פטר וייס ומזמינים אותו לשאת את ברכתו. כן. ערב טוב לכולם. 50 שנה לכפר שמואל, יותר נכון לחגוג 50 שנה לכפר שמואל, לי כבן למייסדי מושב משמר איילון, שחלק גדול מזמני וחיי עברו פה במושב הזה עם חבריי, שהייתה לי הזכות היום לפגוש אותם פה. אחרי הרבה שנים שלא התראינו, הם עזבו את האזור, אני נשארתי פה. אנחנו באנו לפה, היה פה בכפר שמואל, עכשיו נזכרתי, היה פה מתקן משחקים מהראשונים באזור, קראנו לזה אלונה פארק. אנחנו היינו מגיעים לפה, היינו מגיעים לקיוסק של סבא גליקמן, עברנו חוויות, הורידו לנו פה ונטילים מהגלגלים, אבל מה להגיד לכם, אני בטוח שלדור הצעיר של היום, שבטח טוב להם ויש להם רווחה יותר מה שהיה לנו, לא יהיו להם החוויות האלה. לנו הייתה הזכות הזאת. אני רוצה לאחל לכם, תושבי כפר שמואל, הוותיקים והחדשים שנכנסו בשנה האחרונה ויקלטו בשנה הקרובה עוד משפחות, שתלמדו לחיות יחד, להשתלב ביחד, לשמור על הצביון של המושב הזה. אני מקווה שהמושב ימשיך להיות חקלאי, כי לצערנו השלטון המרכזי, לא הקודם ולא זה, ואתם יודעים מה, גם לא זה שיבוא אחרינו, לא כל כך מבין שבלי חקלאות אין אחיזה בקרקע, אין ציונות. וגם לעניין האקולוגי, בלי חקלאות לא יהיה לנו פה זכות קיום. אני מאחל לכם 50 שנים הבאות שישגשג עוד יותר. חג שמח. תודה לפטר ותודה לכל המברכים. ליאת, את יודעת בכלל איך התחיל כל הסיפור הזה של כפר שמואל? לא בדיוק. אז בואי ואספר לך. בחודש ינואר 1950, באמצע חורף קר וגשום, עם בוץ, כמו שיש רק בכפר שמואל, עלו לקרקע. שמע אבינועם, היה יום נורא קשה, ואין לי כוחות נפש להקשיב לך קשב רב מה היה כאן לפני 50 שנה.
הבנות שלי שיגעו אותי, המזגן שלי בבית התקלקל, הרכב הכמעט נצחי שלי שבק חיים, ואין לי באמת אין לי כוחות נפש להקשיב לך קשב רב. לכן, אבל, מאחורי ומצידי הבמה, ממתינים קצרי רוח, ילדי ובוגרי הכפר, שיכולים להמחיז לנו בשירה ובמחול, צליל וצבע, מה היה כאן לפני 50 שנה. מה דעתך? את יודעת מה? רעיון נפלא. מקובל עליי. קדימה. Ba-bam, bam, bam. Ba-ba-bam, ba-bam, bam, bam. Bam, ba-bam, bam, bam. Ba-ba-bam, ba-bam, bam, bam. Bam, ba-bam, bam, bam. Bam, ba-ba-bam, bam, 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 bam. Bam, ba-ba-bam, bam, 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 bam. Bam, ba-ba-bam, bam, bam, bam. כפר שמואל מתעורר, על הכפר מתגברת, צ'רצ'רית מתרקדה, מנערת הקדה, העדה שולטת, ושטויות היא מולדת, באמת כל הזימות ובחוזו בשושי כפרה, זבת וגם שרים, כולם באים למכבים, לסרט את הדשא, ותקרא לי אחרי שנשתלט אל הכפר, נעבור את ההר, מצביעים על השיר ועכשיו מחכה מחר. ראיתי את הכנרת זוהרת בטורקיז וגל סגול כהריה והתיז חשבתי לעצמי הכל עוד אפשרי כל עוד אנחנו כאן שרים ראיתי את הסכר בטוח לרווחה וכל שפעת המים נוהרת בשמחה חשבתי לעצמי הכל עוד אפשרי כל עוד אנחנו כאן שרים הכל פתוח, עוד לא מאוחר מצב הרוח ישתפר מחר זה ייתכן, זה אפשרי כל עוד אנחנו כאן שרים הייתי בעפולה בדרך העולה מעלה לכיוון ירושלים, בנקודה קטנה על פני ארץ ישראל, שוכן לו כפר קטן החוגג יובל, הלא הוא כפר שמואל. 50 שנה חלפו מיום היווסדו, משפחת הכפר גדלה, ובנים לגאווה בה נולדו. הפריחו שדות וכרמים שהניבו יבולים, זית, ארטישוק, שום ובצלים, ריח ניחוח, נרפת והלול, המתמזג עם האוויר הצח והצלול. בכפרנו מכל משלח יד, בכל התחומים, כל איש בכישוריו למשק תורמים. יען כי עמלנו בכפנו נתברך, משמני הארץ מושבנו כעת. אנחנו כאן שרים גלשתי בחרמון אנחנו נמצאים פה על נחל אכזב שהוא מנקז את המים מעמק איילון הוא נקרא בשם עבדי וכל אנשי כפר שמואל הוותיקים ידעו וזוכרים היטב את הצרות בשנת 55 הוא הוצף עד יותר מחצי מטר מים בתוך הבית אחרי כן היו חורפים של בעלי החיים והמשך האנשים שהיו גרים
בהמשך הכפר לא היו יכולים לעבור הביתה. כל עוד אנחנו כאן שרים, הכל פתוח, עוד לא מאוחר. כפר שמואל 10. ישתחרר מחר, זה ייתכן, זה אפשרי. כל עוד אנחנו כאן שרים, זה ייתכן, זה אפשרי. כל עוד אנחנו כאן שרים. זה לא מצלם, לא מצלם. לך תצלם אותה, תצלם אותה. אני קובעת! אני מתה מהרעב! שאני לא אצא שמנה! לא, כשנה לפני העלייה לקרקע, עדיין שהו חלק מחברי כפר שמואל העתיד במחנה מעצר בריטי בקפריסין, ואז ב-19 בינואר 1949 הגיע אליהם בשורת השחרור באמצעות גיליון שורות, דף פנימי שהופץ בין הפליטים הכלואים בקפריסין. ביום קיווינו ונחשפנו לו, באה הבשורה, חיכינו וציפינו לה. מיניסטר החוץ הבריטי בבין מסר אמש בבית הנבחרים בלונדון כי ממשלת בריטניה החליטה לשחרר את עצורי קפריסין. ברידר ושבסטר, אחים ואחיות, der Sof von euer Leiden ist geendet. סוף סבלכם הוא קרוב. Euer Befreiung ist ein größer politischer Sieg in a gerechten Indien. שחרורכם הוא ניצחון פוליטי גדול לעניין צודק. Die Idee von eurer Befreiung ist euch für uns also wichtig wie für euch. ידיעת שחרורכם היא חשובה לנו ממש כמו שהיא חשובה לכם. Und in ganzen Jeschuv wird erwecken große Gefühle von Freiheit. ובכל היישוב היא תעורר קורת רוח. Brüder und Schwester, אחים ואחיות, ich wünsch euch ein baldig Wiedersehen in der freiere Medinat Israel. אני מאחל לכם להתראות בקרוב במדינת ישראל החופשית. בהתחלה כמו בסוף עולה באופק אור, רואים מנגד את החוף ומתחילים לחתור, ויש לרגע הוא קרב, לרגע מתרחק, שומעים במוזק שהלב בוכה וגם צוחק, ויש לך ביד קצה של איזו התחלה, ואז אתה פתאום מוצא את עצמך מולה, ויש לך שמחה בלב, בעצם לא מוסבר, וקצת אתה עכשיו רוצה, וקצת אתה נשאר. ואחר על השבילים מורח לו הזמן, רואים את העלים נופלים בשובך ניצן. הוא בא אורח ללוות, ואחר כך עוזב, לומדים לשאת את הפרדות ושוב להתקרב, ויש לך ביד קצה של איזו התחלה, ואז אתה פתאום מוצא את עצמך מולה, ויש לך שמחה בלב, בעצם לא מוסבר, וקצת אתה עכשיו עוזב, וקצת אתה נשאר. ובסיום כמו בראשית נשמע ברקע שיר, נושאים עיניים להרים באופק הבהיר, ואת רוחם זורח שם, למרות שסוף היום, ובחדש הבוקר כך צומח בחלום, ויש לך ביד קצה של איזו התחלה, ואז אתה פתאום מוצא את עצמך מולה, ויש לך שמחה בלב, בעצם לא מוסבר, וקצת אתה עכשיו עוזב, וקצת אתה נשאר. קצת אתה עכשיו עוזב, וקצת אתה נשאר. קצת אתה עכשיו עוזב, וקצת אתה נשאר. אז מה? אנחנו הראשונים כאן? אפשר לומר. שמע, אני ממש מתרגש.
אין לי שום ניסיון להקים כפר חדש. למי יש ניסיון? אני למשל בקושי מבדיל בין סוס לחמור לפרידה. אתה יודע, רק שלא נעשה יותר מדי שגיאות, אה? כי בסוף עוד אנחנו עלולים לריב. מה לריב? רק הגענו, לאט לאט. החיפזון מהשטן. אז קדימה. הנה, אני אוריד את הקסקט היפה שלי, את המעיל שקניתי לחתונה שלי בחיפה, את השעון זהב שקיבלתי בירושה, אני אפתח את הכפתור, אקפל את השרוולים, אני כבר עם המגפיים, הטוריה ביד, ואני מוכן. אבל בעצם איפה מתחילים? רגע, עשי לחצן זה. טוב, קודם כל נחפור תעלה באדמה ונשים צינורות. רעיון מצוין. בלי מים שום דבר לא הולך. ואחר כך נבנה את הבתים שלנו. כן, נבנה את מגדל השמירה, גן ילדים, בית ספר, בית עם, נהיה כפר אמיתי. איפה נתחלף? מה זה כל כך עקרוני להחליף את הבתים בין הילדים? שמע, לא מתחלפים. איפה שאתה גר, אתה גר. איפה שאני גר, אני גר. זה לכל החיים. אחר כך זה עובר לילדים. מה באמת? אבל אתה יודע, לפעמים הבית רחוק מהמרכז. השכן, מה זה מעצבן? הנחל מוצף, השטח, ככה. אתה שותל בצל, יוצא שום. אתה שותל גזר, יוצא כלום. זה קורה, לא? לא מתחלפים. איפה שאתה גר, אתה גר. עד הסוף, אה? אפילו 50 שנה. אפילו. כאן על גדות נחל איילון, לכיוון ירושלים, בדרך כביש לטרון, בנקודה קטנה על פני ארץ ישראל, שוכן לו כפר קטן על שם הרב סטפן וייס שמואל. חלקים מאיתנו עוד זוכרים את התמונה, איך היה כאן לפני 50 שנה. לא עצים, לא שיחים, רק קיבוץ גזר שגידל אבטיחים. בתים קטנים בנינו בזיעת אפיים ובעמל כפינו. חדרון, פינת אוכל ומקלחת בחוץ, הכל במידות קטנות מפאת הדוחק והמצב הלחוץ. בחורף קר, השישית על השולחן, ובחוץ גשם זלעפות ללא תתן, והגשם דופק על חלונות ללא תריסים, תינוק בעריסה בוכה ובעל במילואים. ובארנק לעתים אף לא פרוטה, לנעליים, למספרה או לחולצה פשוטה. על כך איש מאיתנו לא חשב אפילו לשנייה, כי כל מה שהיה בראש זה הצורך למחיה. ובחלוף הסער נשמנו לרווחה, חיפשנו סיבה למסיבה שמחה. האם זוכרים למשל את מסיבת פורים במחסן? רק עם מנורת לוקס בלי חשמל כמובן? שרנו ורקדנו עם תלם ראשון, פיקניק עד אור הבוקר, ומי חשב אז לישון? בוססנו בבוץ עד הברכיים, לכבוד כל המלטה שתינו לחיים. וחיינו באווירה כמו משפחה אחת, עם סכסוכים ומריבות רבינו גם נחת. מפעם לפעם אספות קולניות, ובקיצור איך אומרים? משפחה שכזאת. ואז ידידי, אחרי שהבתים יעמדו במקומם ולא נגור יותר בצריפים, נבנה לנו את המשק. נקבל בשותפות פרידה, חצי יום אצלי, חצי יום אצלך. ומי יאכיל אותה? אתה. בסוף עוד תמות. בסוף תמות. אבל בינתיים צריך לעבוד. נגדל כותנה, נעבוד במחצבה, נגדל טבק. צריך להתפרנס, לא? ובלי שנור, אתה יודע. הכל עבודה עצמית. בטח, רק עבודה עצמית. כמו שלימדו אותנו במחנה גרמניה של העובד הציוני. שמע, אתה יודע? אני בקושי רואה אותך. כי מרוב דיבורים, השמש שקעה, הלכה לישון. תדליק את החשמל. אין החשמל בראש שלך. עד שיחברו אותנו לרשת החשמל, ייקח עוד הרבה זמן. אבל יש לי הפתעה, יש לי לוקס. יאללה, בואו נלך לישון, עוד הרבה עבודה לפנינו. מחר צריך לקום בבוקר. איפה הצריף שלי? איפה הצריף שלי? את השמיים בגובה מסוים, את האופק שמצטלב בים, ואת הרעש בקצות העשבים.
הסיפור עבדה במתלקח, את הדמיון ואת היום ואת ליבי. את הזמן שלא קפה והשפה הכי יפה, את העיר הכי טבעי באמצע העולם. את השביל הכי חשוב ואת העצב שלנו, את השיר עליך ועליי. את השמיים בגובה מסוים, את קו האופק שמצטלב בים, ואת הרעד בקצות העשבים, ואת הגשם על פני האוהבים. את החיבור ואת פינת הרגש, את החיבור לריח סכנה, ואת השינה שבה נודדת, את הרצון והרעב והעצמה. את הזמן שלא קפה והשפה הכי יפה, את האי הכי טבעי באמצע העולם. את הציר הכי חשוף ואת העצב שלנו, את השיר עליך ועליי. את השמיים בגובה מסוים, את קו האופק שמצטלב בים, את הקהל המשתוקק ליופי, ואת קפיצת חייו של האדם, את השירה בהשתדלות נוספת, את החיוך המצוין של הליצן. את הזמן שלא קפה והשפה הכי יפה, את האי הכי טבעי באמצע העולם. את השיר הכי חשוף ואת העצב שלנו, את השיר עליך ועליי. את הזמן שלא קפה והשפה הכי יפה, את האי הכי טבעי באמצע העולם. את השיר הכי חשוף ואת העצב שלנו, את השיר עליך ועליי. שנים היה לנו דבר בכפר, דומנו שמואל, שהיה רוכב על אופניו ומחלק את הדואר. ככה יום יום, בקור ובחום, וכולנו היינו מציצים החוצה לראות אם הוא לא שכח אותנו. היי, רגע, את מי אני רואה פה? דומנה שמואל! הגיע אליי דואר היום? קח אותה. היי, דומנה, רדארי. פרס כדון איזהו. פאטמה הנה, אולי מחר. הדוד מאמריקה הבטיח שישלח לי חבילה. דומנו שמואל, מה איתי? אולי יש משהו בשבילי? אולי עיתון? ויוצא, נס פרבי. אשתפתי. תודה רבה. לרבדרת. והיה לנו את גולדשטיין במחלבה, שהיה אחראי, בודק ומשגיח שיהיה קצת חלב במים. ויש לנו את אצ'י, שהיה מרכז משק וגזבר ומזכיר ושר הפנים ושר החוץ, והיה לו GMC, והוא היה הנהג. בקיצור, הוא היה אצ'י הכל. היי, דאצ'י, מה אתה כל כך לחוץ היום? מה אני כל כך לחוץ היום? אני אסביר לכם בדיוק מה אני לחוץ היום. כל הכפר על הראש שלי. אני כבר לא יודע מה אני צריך לעשות נכון, מה לא נכון. יש לי לקחת ככה: את העופות לרפת, את הפרות ללול. הכלב שלי קצת לא מרגיש טוב, ואשתי שתחיה אמרה שאני חייב לקחת אותו לשוחט. ושרה ומינה סוף סוף בהיריון, וצריך לקחת אותם לבדיקה אצל הווטרינר. וזה ביום. בערב יש כאן בר מצווה, אני צריך להביא את המוהל. ומחר יש לי פגישה בכנסת, בבית הכנסת. ודווקא היום, פינקט, יש לי פאנצ'ר בקרבורטור, ברדיאטור. אני מבולבל לגמרי, פאנצ'ר בטייר. על זה אני לחוץ לגמרי. תודה רבה. רגע, אני שומע צעקות. בטח אספת חברים. ואצלנו, קהל נכבד, כשהייתה אספת חברים, את הצעקות היו שומעים עד משמר איילון. רגע, מה אני רואה פה?
לופו המזכיר צועק על פסקל, פסקל לא נשאר חייב, מחזיר קונקה וצועק על ארמה. סמיליה סורגת כובע גרב ושואלת, למה אין קפה? רוטמן צועק, יופ ויומת! רוספר שואל אם הוא התכוון אליו, פיפו מסמן שנגמר לו העת והוא לא יכול לגמור לכתוב את הפרוטוקול. נו, שוין, אתה מגיד לי מה לגדל? אף אחד לא תגיד לי מה לגדל. אם האגודה לא עוזרת, אני הולך עם השתיים פרה שלי למושב אחר. אלה לא הפרים שלך, אלה הפרים של הסוכנות. ומתי אתה בכלל חושב להחזיר את החוב שלך לאגודה? חובות? כן. אתה לא מתבייש להזכיר לי חובות? בשביל מה יש ערבות הדדית? ומה עם המכסים של הביצים? המכסות של הביצים? שיתנו לי בשקט מגדל, האבזים. להזכירכם, כי בימים ההם עבדנו מצאת החמה עד צאת הנשמה. העבודה הקשה ברפת מילאה אותנו ייאוש. ובחורף ונציה. כל המושב שלולית אחת גדולה של מים ובוט, והוואדי עולה על גדותיו, ואי אפשר לעבור. והסביר! שיטפון! הצילו! איך אגיע לצרכניה? איך אעביר את הילדים לבית הספר? פרוספר! תשלח את חיל הים! אז בסוף בנינו גשר למטה. בין לבין היו לנו גם את השמחות שלנו. זוכרים איך יאן קוזליג ניגן על כינור ואיך הנוצה שרה, זוכרים? נו, איפה השפריץ? לחיים! בהזדמנות זו אנו רוצים להזמין את הקלייזמר של הכפר, יאן קוזליג ושותפו שי פלדמן להנעים מזמירותיהם. ובהמשך תעלה ותבוא הזמרת היקרה שלנו, הנוצה. בבקשה.
zurgele, Sanie cu zurgele. Frumoasă-i mădruța mea, de seara mă duc la ea, Sanie cu zurgele. Seniuță, senioară, du-mă la mândruța iară. Ei, unde-a fost alaltă seară, unde-a fost alaltă seară, Sanie cu zurgele. Doi putea de noi putea, de seară mă duc la ea, Sanie cu zurgele. Sanie cu zurgele, frumosul călduții mei, hai tu morții tăi mei, Sanie cu zurgele, Sanie cu zurgele. Frumoasă-i mândruța mea, de seară mă duc la ea, Sanie cu zurgele. ועוזרים לנו. כשרצינו לבוא, היה גשם שוטף, ונכנסנו בשנת 50 בהתחלה היה ויכוח זנות, רצו לנו חצי פרידה שנוכל להתחיל לעבוד, וויכוח עם הסוכנות. בסוף קיבלנו פרה וחצי פרידה וחצי עגלה כל אחד, ועם הפרידה ועם העגלה היינו נוסעים לרמלה להביא צ'רח. היינו מקבלים במקום כסף, עדיין לא היו משקים, במקום כסף היינו קרטונים כאלה בתמורה. עם זה יכולנו לקנות אך ורק בצרכניה. זה היה רק מקומי. כסף בא מהמקום, הולך למקום. בשנות ה-50 וה-60 היו הרבה גניבות. בדרך כלל לא היה להם מה לגנוב מהבית, שלא היה לנו כלום. בסוף הקימו את המגדל הזה, והמגדל הזה פעל, לא רוצה להגזים, אבל מעל 10 שנים. היו עולים למעלה 2 אנשים, כל הלילה זה היה אנשים בשכר, שאף אחד לא רצה לעלות למעלה כדי להיהרג שם. Plin de apă, du-mă la mândruța dragă, Sanie cu zurgălăi. Obosici plin de apă, du-mă la mândruța dragă, Sanie cu zurgălăi. היה לנו פה בכפר שמואל מרוקאי אחד שהיה מדבר רומנית יותר טוב מאיתנו, והוא היה מעביר מעברית לרומנית. בינתיים תצלמו, ולגוורדיה הוותיקה נאחל המשך הצלחה, בריאות ואריכות ימים ועוד הרבה שנים של שמחות בחיים.
אני להתפלל בבית. עד 120. אחר כך. מה זה להיות ילד בכפר שמואל? להיות ילד בכפר שמואל זה אומר להיות שייך למשפחה אחת גדולה שכולם מכירים אותך ויודעים בדיוק מתי נולדת ובאיזה כיתה אתה עכשיו ומתי אתה הולך לצבא, היכן אתה משרת והאם חזרת לשבת. זה אומר, סיגל, שביום שישי עליך להגיע למגרש הכדורגל כי בלעדיך לא היו מספיק שחקנים ויאלצו לשחק על חצי מגרש. פעם זה היה אומר שביום שישי מחכה לך סרט בבית העם ואתה מתפלל שהסרט לא יהיה למבוגרים בלבד, אחרת תצטרך לטפס על העץ ומשם לראות את הסרט. וזה גם אומר שכדאי לך להיות בעל רגליים חזקות שתוכל ללחוץ על מצמד הטרקטור, אחרת לא ייתנו לך לנהוג בגיל 11. זה אומר שבתור ילד ידעת תמיד מי עובר ברחוב לפי הרעשים, הקולות והריחות. זה אומר שמעבר לזמן המשחקים הרב, אתה חייב למצוא גם זמן לחליבה, לאיסוף ביצים ולניקוי שורה אחת לפחות של עגבניות. זה אומר שאתה חייב להיות בגיל 16 בכושר גופני מצוין כדי שתוכל לעזור לאבא להרים שק תערובת במשקל של 50 קילוגרם. וזה גם אומר, אילן, שכאשר מגיעים הביתה לחופשה מהצבא, עוד לפני שהגעת הביתה, מישהו שראה אותך כבר סיפר לאמא שלך שאתה אוטוטו מגיע. והיום זה אומר שאתה חייב לדעת לעשות קשר ולולאה ולזהות את כוכב הצפון ולהקים אוהל בתוך דקותיים, אחרת לא תהיה מדריך צעיר במכבי. זה אומר שאם אתה קרוב או רחוק, כאן או מעבר לים, בטיול באמריקה או בנפאל, אתה תמיד תרצה לחזור למקום בו גדלת ולהקים בו בית. חשבנו מה כדאי לשיר ביחד עם קהל, מה שהוא לא מסובך אולי אפילו קל. חרשנו 1000 מנגינות ו1000 המנונים, ובסוף מצאנו מנגינה אך אין לנו מילים. עמידה חופשית, תקשב. עמידה חופשית, תקשב. עמידה חופשית, תקשב. כשהיא אומרת עמידה חופשית, פותחים את הרגליים ושמים כאן את היד, אוקיי? ככה, אוקיי? ולהקשב, פותחים את הידיים וסוגרים את הרגליים. אוקיי? ככה. טוב, עמידה חופשית, הקשב. יאללה. מי אנחנו? כפר שמואל! ומה תפקידנו? מצפצפים! על מי? על מה? על כל המדינה! 3, 2, 1, 0! אתם מאזינים לטובים שבטובים, כן אתם מאזינים לטובים שבטובים. כפר שמואל על הגובה, היי, גובה, היי. כפר שמואל על הגובה, היי, גובה, היי, גובה, היי. מי? כן 12 טון, כן 12 טון, אנחנו הורדנו ביום ראשון 12 טון של עגבניות, בפעם ראשונה ב2000 שנות משכנו בגזר 12 טון, ו12 טון של פיפל וצנון, 12 טון מלח על הפצעים של משקי הסביבה המתפקעים, ו12 טון ועוד שקית, כלומר 12 טון של שעועית, ו12 טון המוצר הראשון, ומכל עץ זית 12 טון, הם 12 טון, כן 12 טון, זה חלום כל משק בשיא החזון, 12 טון לא חשוב של מה, חסר קלמסה, תפוח אדמה, אותנו תקף פולמוס כזה, קוראים לנו שבט ה-12, זוהי מכת שמסיע, כל
אני מאוד גאה בכפר שהוא עדיין מצליח לשמור על הצביון, שילוב של הדור הצעיר שאומנם עוסק במקצועות שלא קשורים בחקלאות, אבל הוא עדיין יודע להעריך את התרומה של החבר'ה הוותיקים והחקלאים שמהווים את הבסיס לדור ההמשך. 12 טון, כן 12 טון, זה חלום כל משק בשיא החזון. 12 טון, לא חשוב של מה, חסה קלבסה, תפוח אדמה. מושבניק אשתי זה לא עסק, עבד לי מזמן כל החשק. לחיות כחקלאי נמאס לי ודי, כבר בא לי למכור את המשק. הגיע חשבון של חודשיים, עשה לי שחור בעיניים. צריך להיות רואה חשבונות, למצוא כאן ידיים רגליים. צריך להיות רואה חשבונות, למצוא כאן ידיים רגליים. יצרן התיבות הון מרוויח, ובעל הבסטה מצליח. יסביר לי אולי אותו סיטונאי, מאיפה הדקן מסריח. השיבה אליי אדון חיים, אני מבולבלת כפליים. איך הלכו לאיבוד על 6 דונם שום 12,000 קובים של מים. איך הלכו לאיבוד על 6 דונם שום 12,000 קובים של מים. ענף הזיתים בימינו הוא עסק עצוב, לא עלינו. מדע משותף, עתיד מפוקפק, נלך על נדל"ן, תקוותנו. חקלאי כקלפן זה ידוע, לימור בדמו זה קבוע. בבוקר טורח, בערב שולח, בטוח יפסיד כל שבוע. בבוקר טורח, בערב שולח, בטוח יפסיד כל שבוע. אישי היקר אל תפריזה, ואל תיכנס לי לקריזה. החלפנו גם אותו ובלי בעיות לא נקפוץ גם בקיץ פריזה. אתמול רוחבי בלי תחתיתוס, צומח בקצב מפחידוס. כמו השמרים הוא תופח נעים, ביחד איתו הריביטוס. כמו השמרים הוא תופח נעים, ביחד איתו הריביטוס. סוף. סליחה? כן. אתם מהמושב? אנחנו במושב, כן. אני מבררת אפשרויות לגור כאן. ואצל מושב המזכירות נרשם? עוד לא. קודם באתי לראות. תגידו, מה זה כאן? פה זה הכדורסל. אני קטש מהפנתנייקוס, וזה שקילונית מהלייקרס. נעים מאוד. נעים מאוד. אילנה דיין, וזה עובדה. מצחיקה זאת. כן, מה רצית לדעת? טוב, פה זה המרכז שלנו, כן? יש מגרש, בית העם, צרכניה, יש למעלה, יש למטה, ויש הרחבה. אצלנו לא תלכי לאיבוד. מקסימום תיסי ותיסי ותיסי ותחזרי לכניסה. תגידו, איך האנשים פה? נחמדים, ממש נחמדים. הונגרים, פולנים, רומנים, יוצאי הודו, ויש לנו את פרוסטר שעלה ממרוקו וגם הוא מדבר רומנית. כולם המליגה אחד. טוב, אז לפני שאני מחליטה, יש באזור מכון כושר, קניון, ספא? בטח, אפילו כניסה חדשה למושב יש, ממש מהתנור. ויש סניף מכבי צעיר. מכבים הם פה כולנו, זה הגדוד שגיא מכבר. פה נלחמנו, פה ניצחנו, פה כוחנו עוד יגבר. לא מספיק. די! שקט! איזה סניף היית? צפון תל אביב. רואים.
טוב, אז אחרי שהתקרבנו קצת, הסעות לילדים לבית ספר, יש כאן? יש, כן. מצוין! אני חושבת שאני אבוא לגור כאן. סחטן, תבואי לגור, אבל קודם כל תגישי מועמדות. בדיקת חשבונות בנק. בדיקה גרפולוגית. בדיקת התאמה חברתית. אישור מהרבנות שאת נשואה. את נשואה? כן. חבל. אל תתלבטי, בואי לגור כאן. זה רק למקום, ממש בצנטרום של הפיילה. 25 דקות מירושלים, 25 דקות מתל אביב. יום שישי אחרי הצהריים, את איתנו בכדורסל. בחמישייה הפותחת? עולה. יש. אז מתי אני מקבלת תשובה? תשובה למה? להצטרפות שלי למושב. מאיפה לנו לדעת? מה, אנחנו משרד קליטה, יולי תמיר? היד שיחני, דפנה! יש אחת חדשה שרוצה להצטרף למושב. אופניים, טובים להביא, אופניים, טובים להחזיר, למטה למעלה, אני תעשו ממריא, בחלב הבריא, ועל אבן אתרים, עוקב בשביל ועושה שלום, בסיבוב זה שלא ליפול לבור. אופניים, טובים למהר, אופניים, טובים לסדר, במכולת יש תור, ביום שישי קצר, עוצר במחסן, אפרים כבר סגר, ושוב שכחתי, הנה הם שם, ערב אחרונים בבית העם. תגידי לי כן, תגידי לי לא, תגידי לי או, תגידי לי בוא, תגידי לי כן, תגידי לי לא, אני באופניים לא אבוא. אופניים, טובים להרים, אופניים, טובים לשטחים, יוצאת בשבת לטיול של סתיו, באיילון, פורח החצב, רואה מרחוק את המושב, אני כבר מתרגשת מחדש. תגידי לי כן, תגידי לי לא, תגידי לי או, תגידי לי בוא, תגידי לי כן, תגידי לי לא, אני באופניים לא אבוא. אופניים, טובים לעבודה, אופניים, טובים לסחיבה, עם ארגז בציר, נוסע לשוק, עם בצל הפלישוק, וגם תפוס, אצל ברוסטר שוק, שותים קפה. דורה, שפצ'ה, מה קורה? תגידי לי כן, תגידי לי לא, תגידי לי או, תגידי לי בוא, תגידי לי כן, תגידי לי לא, אני באופניים לא אבוא. תגידי לי כן, תגידי לי לא, תגידי לי או, תגידי לי בוא, תגידי לי כן, תגידי לי לא, אני באופניים לא אבוא. אני אצל גילי, תגיעי מה לקחת אותי. יש לי עוד פעולה בסניף, ויורם אמר שזה מה זה חשוב שאני אגיע. אז מה יש לי במושב? אני לא אלך ברגל. הלו, אבא, איפה אתה? השיעור הפרטי שלי כבר נגמר. אתה צריך להקפיץ אותי ערב לבית ספר, שכחת? יש לי פלייאוף. פלייאוף, משחק מה? נני, איפה את? למה את מנתקת? אני לא נעלמתי. אני בסטודיו, רוקדת ג'ל. מה, את חירשת? תגידי תוך רבע שעה, יש לי מלן שיעורים. יש לך בדיוק תור במספרה? בעיה שלך, מאמי. תשלחי את הנהג מונית מרמלה. נו, זה סמי. הלו, אבא, היום יש חברים. לא חברים שלי, חברים. סדרה בטלוויזיה. אתה יכול להקליט לי? סליחה, ישיבת מזכירות באותו זמן. מי זה מעניין? נו טוב, אתה יכול לפחות לכוון את הוידאו להקלטה? אתה לא יודע לכוון? איזה פדיחה. אמא, אלעד עזב אותי. הוא עכשיו חבר של דנה. כן, כן, זאתי שמסתובבת עם החולצות בטן ונמרחת על כל הבנים. אמא, אני יודעת שאת באמצע העבודה. אוף, אמא, תמיד באמצע העבודה. אף פעם אין לך זמן בשבילי. אוף, האמא הזאת היא אף פעם לא בבית.
אמא, תקשיבי, אנחנו רוצים לנסוע לסרט ברחובות. את יכולה לקחת או להחזיר? לא, ההורים שלי דן עשו, וההורים של דפנה בחול. להורים שלי איתו יש רכב קטן. נו אמא, פליז, פליז. באחת, עד 12:30. יש. הלו, אבא, אתה יכול לבוא לקחת אותי? מה השעה עכשיו? כולה 3 בלילה. מה, כבר הלכת לישון? יופי נחמה, אז מה אני עושה עכשיו? טוב, אז תגיע, אני מחכה לך בכניסה לגרין. הגרין דר ברחובות, אז ביי. אמא, אני מחכה כבר שעה בקניון. מה קרה? שכחת שקבענו שופינג היום? אמא, תביא לך את הכרטיס אשראי. ראיתי דוקטור מרטין שחבל על הזמן. כולה 500 שקל אחרי הנחה. מה זה דוקטור מרטין? שואו, אני לא מאמינה. אמא, את ממש לא אין. שמעתם את הקטנה הזאת? אני כבר לא אין בשבילה. ככה זה קהל נכבד. להיות הורים בכפר שמואל זה פול טיים ג'וב. תגיעו, תביאו, תחזירו, תסיעו, תקנו לי פה, תקנו לי שם. בקיצור, כל היום בדרכים. מה חושבים הילדים האלה? שאנחנו טקסי דרייבר? כשאני הייתי ילדה במושב, העזתי לבקש משהו? להפך, הייתי מעמיסה עופות, הייתי ממיינת ביצים מן הבוץ, אפילו הייתי שוכבת כדי חלב. טלפון, צלצול טלפון. ילדים, הפעם זה בשבילי. כן, נשמה. לא, אף אחד לא יתקשר אלייך. לא, עמית לא יתקשר אלייך. מה זאת אומרת אם שכחתי? מה, אני סנילית? תשמעי מותק, אם לא תפסיקי לנג'ס לי, אני אקח את הטלפון. אני לא המשרתת שלך, הבנת? יופי, אפילו ביוון פה. אוף, נמאס לי. למה? מה קרה? מה את מתעצבנת? מי פה? המורות. מה המורות? במושב הזה, כל מקום שהולכים, נתקעת לך איזה מורה בפרצוף. לא מספיק, אני רואה אותה בבית הספר, היא עושה לי פגישות מול כל החברים שלי, עוד אני צריכה לראות אותה כאן במושב. איזה באסה, מכל ה-23 המורות שמתגוררות אצלנו במושב, דווקא המורה נ"ג מלמדת אותי. אני קמה בבוקר, אני הולכת לתחנה, נופלת עליי המורה ד' ג'. אחר כך, אני נכנסת לאוטובוס, עוד מורות, והסמך, למ"פ וא' י' מול הפרצוף שלי. אני נכנסת לכיתה, שעתיים ראשונות מתמטיקה עם המורה מ"י, אחר כך ספרות עם המורה מ"פ, וספורט עם המורה י"א. הקיטקט, את יודעת מה גיליתי? מה? שכל המורות האלה הן מהמושב שלנו. חטפתי חום. אפשר לפתוח בית ספר, יותר נכון בית סוהר. חכי תשמעי את זה. אני הולכת למכולת, קונה ארטיק, פתאום אני רואה את המורה מ"י לידי בזור בקופה. לא מספיק יצא לפנסיה. סוף סוף נפטרתי ממנה. עוד היא שואלת אותי, נו, מה ידלה? איך את בלימודים? כאילו היא לא יודעת שאני כישלון גמור. הולכת לבריכה, קופצת למים, מי שוחה לידי? מי? המורה ח' נ', אחרי זה מטלת עם פלאפי שלי אחר הצהריים. רוצה קצת שקט. מי מטלת עם הפלאפי שלה מולי? מי? המורה א' ר'. בקיצור, אין לאן לברוח מהם. ועוד סוף סוף אני באה הביתה, שמחה שנפטרתי מכולם. נחשו מי פותחת לי את הדלת? המורה האמא. חבר'ה, רגע, מנדל צביתי ופושטש, משחקים בכדורגל כאן אצלנו במגרש. הם גירשו מכאן את נוח, לא עזרו על צעקות. בוא נתפוס אותם בכוח ונתקע להם מכות. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. סוס נסע לכפר סבא. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. הוא לא מפחד מאבא. הסתכל עליו, אבל מנדל לא מכניס אפילו פנדל. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. נו, שיבואו. עדן דינו, סוף על הקטינו, סוף על הקטיקתו, אלים בלים בום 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 בום. שמע ראיתי איך שגילה מקצרת חצאית, בחיי שהתחילה להתלבש מודוריים. זה מפני שהיא אוהבת את גיורא המבריק, על ידו היא מסתובבת אם צריך או לא צריך. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, ולא רוצים כאלה גזענות. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, ולא רוצים בנות מזוללות. את החבר'ה היא שוכחת
לי אתמול אמר. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, שכל הבחורות אותו דבר. לא רוצים יותר לשמוע על בגדים ותסרוקות. לכו לחסת קצת מוח, לכולן לפוקרקות. כל הדבורות והחנות הן יודעות גם לרחל. נעזוב את הבננות, שתלכו לעזאזל. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, ולא רוצים כאלה מגרנות. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, ולא רוצים בנות מטורללות. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, ולא רוצים כאלה מבנים. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, ולא רוצים בנים מטורללים. שלום. שלום. הגיע שאול, נו. שלום, אתה עם העיתון שלך? מה אני אעשה? יופי. נו. שלום. שלום. מה אתם עושים פה? את מי אתם לחפש? את מי? לא, הוא איננו, המזכירות סגור, הוא איננו, תבוא מחר. שאול, מה אתה מגרש אותם? הם באו למסיבה שלנו, חג יובל. חג יובל? כן. אתה בטוח זה היום? רק רגע, אין מינט. הנה, אני קיבלתי הזמנה, היום. רגע, תן לי לבדוק זה. זנטיג, מונטיג. היום. בחיי זה היום, מסיבת יובל. נו, אז תשבו, ברוכים הבאים. שאול, הם כבר יושבים, הם כבר רוצים ללכת הביתה. נו, באמת. נו, אם הם באו לחג יובל, אני רוצה לספר לכם. עוד פעם הוא מספר, נו. פעם היה רק אוטו אחד במושב, ולצרכניה הולכו בגלה או באופניים. אבל היום, פה זה ממש טיזנגוף. המון משפחות, אולי מיליון משפחות. איפה היה זית? היום וילה. איפה היה רפת? היום צמחה, סככה. שאול, זה מרוב בתים לא רואים עצים, ומרוב עצים לא רואים מגדל שמירה שלנו. זה אתה זוכר אותו, מגדל שמירה שלנו, כן. אבל אני עומד פה תמיד ורואה את הכל. דוגמה, רונצ'יק, מי זאת הבחורה הזו שכל הזמן ככה הולכת? תגיד לי, מי זאת? רגע, אני אגיד לך, אני זוכר טוב. מירה, זאתי מירה. מירה. היא התחתנה טוב עם הקטן של ינקו יוסף. עכשיו גרה בהרחבה. יפה מאוד. שאול, תראה, תראה מה כתבו עלינו בעיתון. הנה, רגע. אם יש מי שמגיע למושבי כפר גייזר, עלול לחשוב שנקצה לסצינה של סיירת. במקומות האלה צמחו וילות, מוקפות גגנים גדולים, בריכות שחייה. אתה בטוח שזה כתבו העיתון היום? הנה. זה אני יודע מזמן. זה לא חדש בשבילי הדבר הזה. זה אתה יודע. רגע, זה חדש. גם כתבו... תגיד לי, תעזוב את העיתון שטויות. זאתי שהולכת פה כל הזמן יותר מעניינת אותי. תגיד לי, היא הולכת פה כל הזמן. ההר ינהר ומהר. מי זאתי האיש שהולכת פה? זה הבת, כן, אמרת לי, זה הבת של ינקו יוסף, כן. תגיד לי, מה כתבו בעיתון עוד פעם? תגיד לי עוד פעם. כתוב שמושב כפר שמואל מכר את הפרדייס. ומה אנחנו קיבלנו מזה? אני לא יודע. פייג! לא. כתוב בעיתון, אנחנו נהיינו מזה. מה זה חשוב? עשירים אנחנו נהיינו מזה. שאול, מה זה חשוב? העיקר שכתבו עלינו בעיתון. נו, כמה, האם לספור את הדולרים? יאללה. הליכוד החדש שכבש את העולם, הליכוד שהפך מיד אל ההיא. כל מושב ירקוד כאן בקצב החם, תסתכלו סביב, זה קורה אצל כולם. שטחים נפשיר למרבה במחיר, וילה ושפריץ על בקר שהציב, במקום הלול
הביטו אחים וראו סביב, איך הזמן עמנו היטיב. שדות וכרמים הניבו יבולים, זית ארטישוק שום ובצלים. קוץ ודרדר עין ונתיבי עפר, כביש אספלט מעטה את שבילי הכפר. כבר לא בתים קטנים, בחורף קר, רטוב. גדל הכפר שלנו, הרחיב גם היישוב. בתים רבים נבנו, קומה או קומותיים, לדור הזה, לדור הבא, לבין אחד או שניים. ואפשר לומר ללא היסוס, גם שתי מכוניות במקום אופניים ועגלת הסוס. עם כל המרץ ובמלוא העון, לטף הוקם גנון לנערנו מועדון. גאוות המלים הינה לא לשווא, כי משמני הארץ מושבנו עכשיו. רבים עוד זוכרים ושפתיים לוחשות, אכן עברו עלינו 50 שנה קשות. דאגות וצרות, התנסינו בכל, ידענו גם צער, ידענו גם שכול. 50 שנה של חלום ותקווה, חלקם התגשמו כמו בסיפור אהבה. ואם נביט לאחור אל ההתחלה, הרי שבאנו אל הנחלה. 50 שנה או יובל מלאו לכפר שלנו, כפר שמואל. שנים של עשייה והתהוות הפכו חלום גדול למציאות. קהל נכבד. אנחנו מבקשים להודות פעם נוספת לוותיקי הכפר שללא חזונם, עקשנותם והתמדתם לא היינו זוכים להגיע למעמד הזה.
להצלחתו של ערב זה חברו רבים שתרמו ממרצם, זמנם, כישרונם. בשם כולנו אני מבקש להודות לכל מי שנטל חלק בעשייה ובהפקת הערב. אני מבקש לעלות לבמה ולהודות באופן אישי את עזריאל מוריאל המעבד המוזיקלי, שמוליק רהט הבמאי, חברנו אמירם טורבו רום, חבר ועדת תרבות והכוח המניע להצלחתו של ערב זה. עזרא מוריאל ושמוליק רהט הבמאי. הם באים, זה בסדר. קבלו אותם, קהל נכבד. תודה לשמוליק רהט הבמאי ולעזרא מוריאל המעבד המוזיקלי. נורי, תני בבקשה את הפרחים לאמירה. תודה לכל משתתפי הבמה, שחקנים, תודה לכל משתתפי הבמה, שחקנים, רקדנים, זמרים, אנשי תפאורה, מקימי הבמה. תודות למועצה האזורית גזר, לעיריית רמלה, מפעלי נשר, תנועת הנוער הציוני, ולכל החברים והנוער הנפלא שתרמו להצלחתו של ערב זה. תודה גם לאולפני הצילום אולימפיה. תודה לכם, קהל נכבד. תודה ויישר כוח. קהל נכבד ואורחים יקרים, תמו אירועי יובל ה-50. תם אך לא נשלם. להתראות בחגיגות המאה. אני מבקש להודות לרפי וייס שדואג להצגה הנפלאה הזאת ולחברת זיקוקית שתרמה את חלק מהזיקוקים. תודה גם לכם, תודה לכל אלו שהשתתפו. אני מתנצל אם שכחתי מישהו, זה רק בגלל התרגשות. תודה לשלושת חברי המושב שתרמו את הזיקוקים לערב הזה. תודה רבה. קהל נכבד, ערב טוב, לילה טוב, ומי שנוסע מכאן הוא בזהירות. אחראי על התאורה, צריך לאור באור על הקהל.